קלח פתחי חוכמה, אנחנו הגענו בסתא דשמיא לפתח י' ד'. בעצם כאן אנחנו נכנסים בפתחים האלה למושג של מה שנקרא הספירות לכשעצמם. עד עכשיו ראינו גילויים, איך מתגלים, כוחות, הנהגות, ממציאים את הצורה, מערכת שלמה, אבל בעצם לכשעצמם מהם. אז ודאי שלא מובן מה זה כתר, למה קוראים לזה כתר, למה קוראים חוכמה, בינה. אנחנו לא דיברנו על זה. לא דיברנו בעצם על, על מה שנקרא מהות של הספירה. הגם שבאמת בכתבי הארי זה כבר לא הספירות משחקות שמותיהם, אלא זה יותר הפרצופים, פרצוף אבא, אמא, שבא במקום השמות של חוכמה ובינה וכו'. זאת אומרת שבכל זאת, כאן היות שאנחנו עסוקים במושג של הספירות, המציאות של הספירות, מבחינת, כמו שאמרתי, לכשה עצמם, למה, מה שדיברנו על זה, זה המראה, אני, מה מתגלה מהם, מה מתגלה מהם, מה מתגלה מהם. מתגלה מהם המראה, הנבואה, הכל, דהיינו כל הצורות, כל נבראים, כל המקרים שהגיעו לנבראים, הכל מהספירות. אבל מה זה? האמת, המילה הכי נכונה, חוקי ההנהגה, חוקי הבריאה וההנהגה, החוקים האמיתיים, כן? ונראה כאן הגדרה של הספירה הראשונה וגם האחרונה, מה שבאמצע האמת נכלל, אבל הספירה הראשונה זה ספירת הכתר. אז אני יכול להקדיש שתי פתחים, ננסה לעשותם, הם לא, לא ארוכים, י' וט' ו', שמה זה נקרא כתר? מה שעומד במציאות בעניין הספירות, פירוש, כל משהו בעניין כל המדרגות, בעניין כאן הקנה המבנה, המבנה של הספירות, עניין המדרגות, דיינו 10, עניין כל חלקיהם ותכונותיהם וכל קשריהם, הרי אבא מתחבר עם אמא, בין מחירות חוכמה עם בינה, תפארת עם יסוד, וכל מיני דברים כאלה, הקשרים שיש בין הספירות ביניהם. כל התוכנית הפנימית של הספירות. זה המונח הראשון של ההנהגה. והוא סוד הכתר עליון. כמו שנראה בהמשך. האמת בפתח הבא היא מפורש יותר. זה מונח, מה זה מונח? אקסיומה. כלומר, אני מניח דבר אחד, ולא שואלים על המונח הראשון, למה זה ככה? למה אין שישה אצבעות ביד? למה אין שלושה עיניים? זה מונח, זה המבנה של האדם. למה אין לו עין בגב? זה לא שואלים על המונח. זה מהמונח ועל כן, אתה יכול לשאול. המונח זה הקטע, זה מה שקובע את הבניין, את החלקים, את התכונות ואת הקשרים. ששם אותו המציל ברוך הוא, המונח הזה שם אותו ברוך הוא יתברך שמו לפי שהוא ידע, שזהו מה שצריך. אגב שרמח"ל ייתן איזה טעם, שזה זה יותר טוב שיכול להיות. אם כן השלמות, הקטר זה השלמות, לא פחות ולא יותר. לסבב ההנהגה אחת שלמה, לבוא אל המכוון אליו בבריאתו, שהיא הטבע שלמה. כלומר, זה מה שצריך כדי להגיע לסוף, לתוכנית, לתכלית של כל התוכנית הזו, והיא הטבע שלמה, גילוי יחודו, ואיזה שלמות הבריאה, הנצחיות. וכל זה, איפה זה נקבע? איפה זה נקבע המערכת הזאת?
לפי המונח הראשון. נראה בפירוש עכשיו, עמוד מבית בפירוש למטה, מה שעומד במציאות בניין הספירות, פירוש, כל מה שהוא בניין, כל המדרגות. הנה, המחשבה העליונה, שירה לעשות אדם אחד. דיברנו על אק שבוע שעבר. שיהיה לו שכל ויצר טוב, וגם שיהיה לו יצר רע. משל, כן, למשל, שוכל לשלוט עליו, שירה לתת בידו עבודה לזכות בו או להנישו עד שיתוקן. ואחר כך לתת לו שכר נצחי. זה הפרוגרמה, אם אפשר לומר, בגדול. להגיע לנצחיות. כל הדברים האלה, יש להם פרטים רבים לכל אחד. כל העניין של הדברים האלה, הרי ודאי שנראה לנו פשוט, התוכנית היא פשוטה, זה אדם בעל שכל, שינו נטייה כזו ונטייה כזו, וישלוט על זה, ולא, או לא ישלוט, אז יענש או לא יענש, ובסוף יקבל את השכר הנצחי. כל הדברים האלה צריכים פרטים הרבה לכל אחד ואחד. הנה צריך שנבין שמחשבה עליונה שיערה כמה מדרגות היה צריך לדבר הזה. אבל אני תופס את השורה התחתונה. שכר הנצחי, או יותר נכון הנצחיות. שאדם יגיע לנצחיות. אבל במצב שהוא נמצא עכשיו הוא לא יכול. בגלל שהרע שולט. וחמצן יהיה זמן שיפסק. וכל דבר מעוטד להפסד. כל דבר מעוטד להפסד. שום דבר לא מתקיים. איך שהדברים יצאים כעת, כן? הרבה אנשים חוקרים על האנטי-אייג' מה שנקרא, נגד הזמן, לפעול הכוונה לאריכות בלי סוף. אבל באמת זה נכון, צריכים להגיע לשלב הזה שנקרא נצחיות, אבל בזכות, בעבודה, כך הוא קבע יתברך שמו, זה לא לפי תרופות. זה לפי העבודה והדבקות שלך עם הקדוש ברוך הוא, בייחוד איתך, עמו, עם האינסוף. אז לפעמים צריך גלגול, לפעמים צריך גן עדן, וכל מה שברא הקדוש ברוך הוא, התנינים, המאורות, הפלנטות והמלאכים, כל זה רק בשביל זה, להגיע לשלמות הזאת, שזה הייחוד שלו, זה גילוי ייחודו. אז יש בעצם... עכשיו, מי הוכיח שיש מושג של אינסוף? המושג של אינסוף הוא רק בא במתמטיקה קיים. זה דבר שהוא אבסטרקטי. אי אפשר ל... ודאי שזה אפשרי. המושג הזה אפשרי. אבל זה בתיאוריה בלבד. יותר ויותר, יש כאלה שגידו, העולם מתפשט, מתפשט, expansion לאינסוף. כלומר, אנחנו לא... גם שהגענו ל-15 מיליארד שנה, אתנו החוקרים הגיעו ל... באור הגיע עד למצב של זהו, כמעט 15 שנה, אבל באמת העולם הולך מתפשט. עוד שנה יוסיפו עוד איזה 2 מיליארד או 3 מיליארד. אז אם כן, יש התפשטות של החלל לקראת האינסוף. לפני 50 שנה, אף אחד לא שיער את ה-15 מיליארד שנה, את השיעור הזה, שאיפה ההתחלה? איפה התחיל? מתי התחיל היקום? באמת אנחנו מה שרואים שנמצאים פה ומשורבדים לכל מיני חוקים, מתגלגלים כמו שאומרים. אבל לא, בעצם אנחנו פה העיקר ועבורנו, לכן הקבור מהאדם הישר מתיזהה לך, כל מה שבראתי זה בשבילך, אל תקלקל את העולם שלי, זה בשבילך עשיתי את זה, וכל העולם הזה הוא בשבילך. אז הכל הוא סובב להגיע לשוב התחתונה, לנצחים. וכל הדברים האלה יש להם פרטים רבים לכל אחד. ונצריך שנבין שמשהו אלונה, שירה כמה בדרגות היו צריכים לזה הדבר. והסעם במיני מדוקדק, אין אחת יותר ואין אחת פחות. למה זה דומה? למי שרוצה לעשות איזה דבר באש, אך שלא יהיה אש לוהט, אם נציין שייתן כל כך עצים, כמו שאוכל האש להתלהט, אך מעט, אם נשים הרבה עצים, האש תהיה התלהטות גדולה. והנה אם ייתן אחד יותר, יתלהט יותר.
אם ייתן אחד פחות, להתלהט כצורך. ככה מחשבה עליונה. מה שנקרא הדרגה, מושג של הדרגה. ידע באיזה מדרגה צריך שיהיה בנוי האדם, כדי שיהיה לו כל הדברים שזכרנו בו, למעלה. ואז אתה כל כך מדרגות, לא פחות ולא יותר. זה פלא, מי שמסתכל, גם החום של השמש, גם הקור, בכל מקום בעולם, אי אפשר, יש גבול, גבול שמת בלי העבורון. אבל כל זה, מבינים שיש כאן איזה, מה שנקרא לקיום, הפיזיקאים, הגיעו מה שנקרא לעיקרון האנתרופי כדי להסביר שיש עיקרון, יש כוח אחד שכדי שיתקיים, ובאמת אם יש שינוי קטן בחוק או במרחק שנוי עם השמש בכוח המשיכה, ואם יהיה שינוי אז לא יקלום בעולם. אבל למה יש את זה? אז מסבירים שזה לקיום, זה מה שנקרא להקיום האנושי. ויש חוק באמת עצום מאוד שלא רק איינשטיין, כלפניו, הסבירו שהכוח הזה לא מובן, למה? זה מה שנותן את האפשרות שיהיה קיום, לא שלמות, קיום. הרמח"ל כבר אמר את כל הדברים האלה שרק לפני 150 שנה מדברים על זה, מה שנקרא הכוח הזה שמחבר בין כל הכוחות כולם וכולם למטרה אחת. ובשיעורים מדוקדקים, עם קשרים מדוקדקים, לא במספר. לפעמים אנחנו תמוהים, כמה קשרים יש, כמה שערות יש בערך רנפין, וכמה מתפשט מן הקרום של הזה רנפין, וכמה נתיבות האופנו בכל נתיב, כמה. המערכת היא מסובכת, אבל זה מה שצריך. זה אקסיומה, נכון? אני לא יכול להסביר לך למה כל פרט זה פרט. אבל אתה צריך לדעת את הכללות, וזה מה שרמח"ל רוצה להסביר לנו. את הכללות הזה זה מונח אחד, שהוא יתברך הניח לפי טעמו. והוא כדי להגיע אל השלמות של הבריאה, שנהיה נגד הנצחיות. ועל זה מורחמים, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. כמו בסוף, בסוף, שורה התחתונה, והנה ראה את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. שלא יאמר האדם, אילו היו, כמו שאמרתי לפני כן, ג' רגליים, או עין אחת בגב, לא יודע, או כמו שנפרש במאמר של אחר כך, שבזה, למה אין שש אצבעות? למה אין עין באמצע המצח? למה? ואולי יהיה יותר טוב. לא, בעצם זה המונח, זה האקסיומה הראשונה. זה המונח, זה מה שצריך כדי להגיע לתכלית מסוים. יכול להיות שלפי המציאות של עכשיו, המציאות של עכשיו, יותר טוב ככה. היה יותר טוב שיהיה ככה. אבל לפי התוכנית שלו, דיינו, המסתכלת ומביטה מהתחלה ועד הסוף, אז זה מה שצריך כדי להגיע אל השלמות. ולכן, כמו שנראה במאמר הבא, על המונח הראשון, שהוא סוד הכתר, אסור לשאול טעם. כי לשער שיעור זה, היה צריך לדעת את כל מה שהיה למחשבה העליונה. כלומר, כדי שתוכל אתה להבין למה זה, יש מספר הפלנטות הזה, והכוכב הזה הוא עובר כאן, והשמש במרחק שלו. אבל כדי שתבין גם כן את המערכת, אז אתה צריך לדעת רק את הכל. וזה אי אפשר. בגלל שעוד דברים שעוד לא התגלו. ואי אפשר זה, אלא לאחר שנקבעו מדרגות וחיבוריהם. אחרי שנקבע כל המערכת, אל תיכול לשאול בתוך המערכת, אבל לא על למה. למה ככה ולא ככה. וידענו שכולם הולכים רק אחר כוונה תכליתית. כלומר, רק דבר אחד אנחנו יודעים,
שכל זה זה רק להגיע אל השלמות, לנצחיות, לגילוי ייחודו. והנה חינמי, יכול להיות שאם יש לה תכלית אחר, אתה אומר, היה עדיף שיהיה ככה ולא ככה, היה עדיף שאדם יהיה בצורה כזו ולא בצורה כזו, ועדיף שהחיות לא יהיו ככה, והישמעאלים לא יהיו כאן, וכו' וכו'. אבל לפי מה שהוא יודע, אתה לא יודע. וההסתכלות שלו היא גדולה מאוד, והוא רוצה להביא את העולם, ויכול להיות שבשבילך, מה, בשביל מה צריך שיהיה לי אכבר בבית, והוא בכלל שיהיה אכבר. וכן הדרך זה כל מיני דברים שאדם יכול לשאול, שזה באמת, מה מניע אותו? זה נוחיות או לא נוחיות? האם זה נוח לי או לא נוח לי? אבל זה לא השלמות. לפי השלמות זה מה שצריך. ואין מה לשאול למה, בגלל שהוא יודע כביכול את כל המערכת עד הסוף, וכדי שתוכל לשאול, היית צריך לדעת את כל המחשבה. וידענו שכולם הולכים רק אחר כוונת תכליתית. ולו לזה, אז נוכל להבחין הנהגת המדרגות ההם בעניינם. עכשיו אני יכול לדבר על חוכמה ובינה ועסד, אבל רק לפי ההסתכלות הזאת. אם לא, בשביל מה צריך מערכת כזו ומערכת כזו? למה צריך חלק כזה בבריאה ולמה חלק כזה בבריאה? אבל באמת, אם אתה יודע, אם תראה את הסרט כולו, אתה תבין באמת שכל מדרגה ומדרגה צריכה. ורק אחרי שהנחנו את המונח הזה, אז נוכל לשאול ולהבחין את הנהגת המדרגות ההם. אבא, אמא, עזבנו גם בעניינים אלה ואלה, מה איך מכוונים, ואיך הולכים מגיעים לתחית הכללי. כמו לפי זה אנחנו מבינים את המערכת. זה כמו שאני, למשל, מביא איזה מכונת כביסה, הפעם לא שמע מכונה כזו, שבכלל שיש מכונה כזו. אז הוא יכול להסתובב 50 שנה ולא ידע מה יש על ידו, ויכול להשתמש בה לאיזה מדף אולי של... או מה יש בפנים, לא יודעים כל כך מה יש. אין חוט, לא מתחבר. יש מערכת כזו, הוא מנוע. אז ככה בריאה, זה מנוע עצום ומסובך, בכל מיני חלקים. אבל אף אחד לא יודע מה זה המכונה הזאת. מה המטרה שלה? מה מצאו? כמו שאמרתי, העיקרון האנתרופי. כדי לאפשר קיום של האדם. זה כבר הרבה. למה גם זה היה, לפי הרבה טיפשים, שמדענים, שזה מקרה שאדם נמצא פה. שזה מקרה שאדם נמצא פה. אבל הרוב של, ברוך השם, של הפיזיקאים הם לא טיפשים. יש כוח. יש משהו שכן מאפשר את האפשרות הזאת של הקיום. אבל גם זה לא נכון. זה לא שלם, בוא נגיד. למה אם זה שלם? אז אני אפיקורוס. מה זה אפיקורוס? תאכל ותשתה ומחר תמות. כן, שזה המציאות. גם זה מי שמתקיים, כמה זמן יכול להתקיים? נו, אז הוא עובד בשביל משכנתה, הוא עובד בשביל לאכול, לשתות, בשביל לטייל וכו'. אבל מה תכלית שלך בחיים? כלום. הוא לא מבין את המערכת, את המנוע הזה, למה הוא פועל? מה הוא עושה המנוע הזה? הקדוש ברוך הוא לא ברא בריאה כדי לקיים קופים. בעולם. הוא לא ברא את העולם בשביל זה. אבל אתה חייב להתמודד עם זה. אז מה זה המציאות הזאת? אז יש מונח. והרמח"ל כאן נתן לנו פה את המפתח. בסוד הייחוד מסביר אותו עוד יותר. מסביר זה השלמות. הכתר זה השלמות. נכון, הכתר זה המערכת המסובכת הזאת, שזה המבנה שכל הספירות והקשרים שלהם, תכונותיהם וקשריהם שכל המדרגות כולם. אבל זה המבנה הכללי. ויש כאן עניין יותר, הנצחיות. שזה להביא את העולם לנצחיות. והיא הטבה שלמה, כמו שנראה. אבל רק אחרי שהנחנו, אז עכשיו יכולים להתבונן על כל מדרגה. אם לא,
אתה מתבונן על מדרגות, זה כמו, אני מפרק את המנוע, ואז אני רואה, יש לי דיסק פה, יש לי כאן, לא יודע, חוט כאן, אדום, יש לי כבר חלקים. אז, בסדר. פעם שמעתי איזה אדם חכם גדול, פרופסור ברוך, בצרפת, שהיה מגדולי הפסיכיאטרים בצרפת, יהודי. הוא אמר, הפסיכאנליזה יודעת לפרק את הכל, את האדם, בכל חלקה, אבל היא לא יודעת איך להחזיר את הכל למצבו הראשון. זאת אומרת, זה לא בעיה לפרק, לשאול, לדרוש, לחתוך, ולמצוא כל מיני סיבות למסיבות, ואחר כך להחזיר את המנוע, זה אף אחד לא יכול, בגלל שהוא לא מכיר את המבנה הזה. אבל לפרק, גם ילד יודע לפרק. תביא לו את המכונה הכי מסובר, יפרק אותה. אבל לבנות אותה זה עוד, זה צריך לדעת המבנה, המונח הראשון, המבנה הכללי. אבל החלקים, איפה שתתחיל אתה יכול לפרק. אבל לבנות צריך תוכנית. מצאתי רעיון נכון גם לכאן. בטען שכל אחד יכול ללמוד צפירות, יכול ללמוד חוכמה ובינה, אבל לשם מה? אם זה לשם הבריאה, אז הפכנו את הקבלה לקוסמוגוניה, כמו פיזיקה, אבל אפילו פיזיקה יותר טוב, בגלל שמביא לך הוכחות וראיות. אבל הקבלה זה לא זה. הקבלה היא באה להראות כאן את הנהגת השם. מהתחלה ועד הסוף להביא את העולם לשלמות. לזה אתה יכול להתבונן עכשיו, מה זה אבא, אמא, מה זה דיקנה של אריך, מה זה הקרומה דזה, ומה זה הקרום של אריך וכו'. זאת אומרת שכאן הרמח"ל רוצה, כמו שהסברנו בידיעות, מה המטרה של כל זה? אתה יכול להתבונן על כל המדרגות כולם, אבל לפי עניין אחד, לפי איזה קריטריון אחד. מהו הקריטריון? ההטבה השלמה, שהיא מה שמתגלה מן המונח הזה. למה זה לא סתם מונח, הוא עשה מונח וזהו, אקסיומה ואל תערער. לא, הרמח"ל נותן טעם למונח הזה. המונח הוא, אתה לא יכול להבין אותו, למה ככה? בסוף אתה תבין בעצם למה היה צורך בכל זה. בגלויות, בעקביש, בכל החלקים האלה אתה יכול להתבוד. זה כמו שאדם שעושה אנטומיה. הוא יכול להבין מה זה לבלב, הוא יכול להבין איזה כבד, אבל אני אביא לו משהו, מה זה? לא יודע. או, אבל אם אני מראה את המערכת של האדם, מנתח אותה ומראה את כל האנטומיה, אז זה משמש לזה, וזה משמש לזה, וזה משמש לזה, וכו'. יש דברים שעוד לא מבינים, זה במוח, כן, מה מטרתם, מה תפקידם וכו'. אבל רוב הדברים כבר חילקו אותם מזמן של היפוקרט, בזמן של היוונים ולפני 2500 שנה כבר. שלושה ממשלה ניתחו, עשו ניתוחים וכבר ידעו תפקידים אחרי שחתכו כמה גופות. אבל עד היום יש דברים שאנחנו לא מבינים למה זה פועל ככה. אבל זה פועל, זה הפעולה שלו. אבל תאמינו לי שהרוב של הסוד של המציאות ושל החיים, אף אחד לא מבין אותה. אף אחד לא מבין אותה. רק ורק מי שיצרה. וגילל לבניו. לחכמיו, לנביאיו. למה? אנחנו רק כמו, נראה, כל מה שנראה, שלמדנו זה הבל הבלים. זה יהיה, הרמח"ל מסביר טוב את זה במאמר זין מלכין. הוא אומר שהחוכמות החיצוניות, זה ממש, זה כשהתברר האמת, איזה טיפשות, איזה הבל. אבל זה לא שקר, זה הבל. זה הבל. החוכמות זה הבל, אבל זה לא האור, זה לא הכוח האמיתי הפועל בדברים. טוב, נמשיך, וזה מה שאין לשאול טעם, כי אני שואל טעם על המונח הראשון,
כי אין לך טעם יותר טוב מן המעשה שכך הוא. ואין לך יותר טוב מזה. שביות תהיה למדרגות כך, ובצאת האדם בהדרגה מהם, הנה, בתכונה הזאת, שהיא מבוקשת בו. אז אין לך טעם יותר גדול מזה. אין לך טעם יותר גדול מזה, ואין לך, ממה אתה רואה את זה? הנה, אתה רואה איך הדברים מתנהגים ופועלים, והכל, ואין פיצוץ בכל דקה ובכל רגע. נכון שיש פנצ'ר פה ושם, בסדר, זה בטל מבוטל. וזה מראה ודאי שיש כאן מונח שממנו מתנועע ומתחלק כל החלקים כולם של כל הבריאה והנהגת העולם. עניין המדרגות עצמן, פירוש הספירות ומהותם, כל אחד בפני עצמו. כלומר, לפי העיקרון הראשון, אתה יכול להבין את הספירות ומהותם. לכן כאן, לפני שניכנס לספירות, אתה צריך להבין קודם כל מה המונח, מה יסוד. עניין כל חלקי, פירוש התרי"ג אורות שלהם. הרי כל ספירה יש לה תרי"ג אורות, כמו שלמדנו, וזה ההבדל בינה לבין פרצוף, שמקבילים לאיברים בדמות אדם. דנו חוכמה, כשנעשית פרצוף, אז היא נקראת אבא, ויש לה תרי"ג חלקים, כמו אדם למטה. כאן הוא מסביר את המילים, כן? ותכונותיהם, וזה תכונותיהם, הם המשפטים אשר לאורות, וכאן יש דבר עצור מאוד, מקבילים למשפטי הטבע באדם, מקבילים לחוקי הפיזיקה. זה פלא. זה מקבילים, יש הקבלה פה. כלומר, מי שרוצה, החוק שממנו גם מתנועע האדם, וגם הטבע כולו, הוא לא נוצר. בעזרת השם, שתגיעו ללמוד את המאמר זין מלכין של הרמח"ל בסוף הדיר במרום, אז נראה בעצם מה הקשר בין החוקים שבעצם בני אדם יצרו אותם. זה כל זה הנחות, הם מניחים שזה ככה. הרמח"ל מסביר, כי יודע אדוני מחשבות בני אדם, כי הם ההבל. אומר הרמח"ל, כי הם ההבל, זה החוקים שהם יצרו. וכל זה מבחינת הבל הבלים, הכל הבל. זה השבעה הבלים. אבל כנגד השבעה הבלים יש שבעה ספירות. ויש למעלה מהם. אבל בכל זאת החוכמה העצומה, שלנו דעתי לא הגענו אליה בדור שלנו ובדורות הקודמים, זה לקשר בין המטאפיזיקה לפיזיקה. שאני אומר מטאפיזיקה, הכוונה, הקבלה, ודיינו כל המערכת של הפרצופים וכו', לבין המערכת של האנושות, כמעט, אני אומר כמעט, הנה, מה יש עוד לגלות, מה יש עוד שלא ראינו, שלא שמענו. כן, נכון, שמי שמתעניין, אז כל שבוע יש איזה משהו חדש, איזה פלנטה או איזה כוכב שלא ידעו שהיה נמצא פה. הגם שהתמונה שלי היא תמונה גדולה ויודעים הרבה דברים, אבל בכל זאת, מיצו בני אדם כמעט כל המחשבה, כל המחשבה כולה. מיצו אותה, לא נשאר כמעט כלום. כמעט כלום. ובכל זאת, הנקודה היא, כמו שאמרתי, זה הקבלה הזאת בין משפטי האורות, שמה שנקרא הספירות, לבין משפטי הטבע, שזה החוקי הפיזיקה. שאם אין לנו את הקשר הזה בעצם, אז בטח שיש לנו חיסרון. הגם שאנחנו יודעים שהמערכת והידיעה ודאי של הפיזיקה וגם לאלו שהגיעו למסקנה שכן יש כוח אנתרופי כזה, שיש עיקרון שהקיום הוא בעצם, זה העיקר. זה כל מה שיש בבריאה היא רק כדי לקיים את האדם. אבל זה לא נכון.
כל מה שנמצא בבריאה, זה כדי להביא את העולם אל השלמות, דנו, אל הנצחיות. והעיקרון זה, וכי תרצה, הכוונה, זה עוד שלב ביניים. נכון שזה, שגם הקיון, הבא רמחד אמרנו כאן, לא, כל המדרגות כולם האלה, וכל חלקיהם ותכונותיהם וכל קשריהם וכו', זה רק להגיע לתכלית האחרונה, שהיא הגילוי ייחודו, על ידי הטבע השלמה. וזה בעצם סוד הנצחיות. אבל הם לא רואים את העין הזה של נצחיות, בגלל, למה? בגלל שההפסד. שהכל מעוטד להפסד, שהכל נפסד, שהכל מת, שהכל, שום דבר לא נשאר. אז אם כן, יש קיום, נכון? מכוח מה אני לא יודע, אבל יש עיקרון שיש כוח אחד שמאפשר את הקיום, ויש הרבה קואפיציינט, הרבה קריטריונים, והרבה תנאים עד שמגיעים לקיום הזה שנקרא האנושות, וכל מה שסביבה. אבל זה לא המטרה. המטרה שכל המערכת הזאת היא המונח הראשון שהוא הניח בהתחלה. ומהו המונח הזה? זה נקרא כתר עליון. והוא בעצם השלמות, כמו שנראה. זה השלמות שרוצה בעצם שתתגלה בסוף, המאפשרת לקיבוץ השלמים להישאר לנצח. אבל כל הידיעה והגילוי של הפיזיקה שבעצם הנה חינמי, יש כאן משהו שבגדר הנחה, כן? אבל תכלס, אתה רואה שיש אדם, שיש קיום, שיש וכל כך מדרגות וחיבוריהם שנקבעו, אבל זה לא הכוונה תכליתית, זה כוונה אמצעית. שהכוונה תכליתית זה הגילוי היחוד, זה השלמות, הנצחיות של העולם. נמשיך כל אלה בכל קשריהם. כל אלה אין לבקש עליהם טעם. כלומר, כל... למה אי אפשר... כי הטעם הכללי הוא... כלומר, למה אין שלושה רגליים? למה אין ארבע עיניים? למה אין עין... ואותו דבר, בסירות והפרצופים וכו'. למה אין יותר? למה אין פחות? למה זה... בגלל שהלמה שלי הוא ביחס למה שאני מניח, ביחס למה שאני... נוח לי, למה יש הערדים שמפריעים, למה יש לי את ה... מפריע לי, אבל אם אני מכיר את התמונה השלמה, אז כבר אני לא שואל. היות שיש לי כאן הראייה, הייתי צריך לדעת כל המחשבה כולה. והמחשבה כולה, בהתחלה היא מונח, אקסיומה, מונח הראשון. ורק אז, אחרי שהנחתי את זה, והטעם שלו הכללי, שזה כן אני יודע, מהו הטעם הכללי? כי הטעם הכללי הוא כי כולם צריכים לעשות. כל זה אני צריך. כל החלקים האלה אני צריך. לעשות המורכב הזה בתכונתו. כך. כמות שהיא דווקא. למה? למה 10 ולא 9? למה יש ג' תיקוני דיקנה? למה יש בעריך רק אין? וכו'. כמו ששואל, זה אין לשאול. בגלל שזה מה שצריך כדי להגיע אל המטרה. כלומר, במונח, זה מעשה מחשבה תחילה. זה המחשבה תחילה. יכול להיות שבסוף אני אבין כל מדד החמונה לתבבית, וכל חלק היה צריך, וגם הקביש צריך, וגם אכבר צריך, וגם ישמעאל צריך, וגם כוכב זה לכת, זה רעיר בי, וגם מיליונים כאלה צריך. בשביל מה כל הדברים האלה? זה בדיוק בשיעור מדוקדק צריך, כמות שהוא דווקא. אני מבין את זה לפי התכלית של כל זה, דהיינו, התכונה הנצחית, לפי העבודה והשלמות. כלומר, זה רק, הוא לא ברא את העולם כדי שתתקיים, הוא לא ברא את העולם כדי שיקופים, כמו שאמרתי, הוא ברא את העולם כדי שנגיע לנצחיות על ידי הנחת תפילין, על ידי המזוזה, על ידי לימוד התורה, על ידי העבודה והשלמות. ואז העולם יגיע לתכונתו הנצחית. אבל רק הוא לא מראה את העולם בשביל הכוח האנתרופי כדי לקיים אותך סתם. לא,
לא, זה לא המטרה. המטרה היא, ולכן אדם שאין לו את המטרה הזאת, הוא לא מכיר את המטרה הזאת, אז יכול להיות שבסדר, אז אם בשביל להתקיים, אז בוא נתקיים, בוא, כמו שאמרנו, אפיקורוס, אז בוא יאכל וישתה וישן ויהנה עד שם, ולא הוא צריך למות. אז טוב שימות, טוב שימות במצב הכי טוב. ואם צריך לשתות, לא יודע, כוס רע כדי שימות, אז שימות כדי לחסוך ממנו את הצער. בגלל שבעצם המטרה זה לא הנצחיות אצלו. אז ודאי, הכל משובש. למה? בגלל שלא מובן מההתחלה מה התכלית של המנוע הזה, שנקראת הבריאה. ואם אני קובע שהמנוע הזה הוא רק לקיים, אז בסדר, אז תעשה מה שאתה רוצה. ממילא יש מנוע שמקיים לא להרבה זמן, יש בטריות, כן? נגמרות, אולי תאריך קצת פה ושם, אבל ברבו מוגבל. אבל אם אני אומר שהמטרה היא זה להביא את העולם אל השלמות, להביא את העולם אל הנצחיות, זה כבר הסתכלות אחרת. ורמח"ל למה מסביר לנו את זה כאן? גם הספירות וגם הפרצופים, אתה צריך להבין אותם לפי התכלית הזו. תראו, זה היסוד של הבניין כולו. כלומר, המקובלים אחרים, כשלמדו את הספירות וכו', מה הייתה המטרה? לדעת את זה ולדעת את זה. מה הם למדו? לפי מה? כלומר, לפי איזה מטרה? כמו שהסברנו בידיעות. הבריאה, כדי לעשות את הבריאה. אז זה קוסמוגוניה, אז הנה חזרנו לפיזיקה. או לדעת את מידותיו יתברך. טוב, שהוא יכול את זה, זה מה שהוא יודע לעשות, הוא לא יודע לעשות משהו אחר. וכי סיימתינו? זאת אומרת שוודאי שיש כאן דבר חסר, לכן הרמח"ל כבר קובע, אחרי שסיימנו להסביר את המראה, הנבואה, זאת אומרת, מה מתגלה מהספירות, מה נעשה מכוח הספירות, הבריאה והנהגה, עכשיו אנחנו מדברים על המהות בעצם של הספירות. מה זה? לכשעצמם בהם. אבל לפני שנסביר את הפרטות, הכוונה, מה זה חוכמה ובינה וכו', אתה צריך להבין, בעצם גם החוכמה והבינה, הם פועלים לפי משהו אחר. אתה צריך להבין אותו לפי התוכנית של היצרן. לא לפי התוכנית, אם אני אעשה, כמו שאמרתי, אנטומיה של גוף, אז אני מבין את הכבד, ביחס למה שאתה מאוכל. אבל מה זה כבד? מחוץ לאכילה? אז מה דרך השם בכלל? ואם מי שקורא בקבלה, אז הוא גם קצת אצל הסינים, אז הכבד קשור לכעס. טוב, בסדר? זה לא מוכרח, כן? אבל בקבלה כן מדובר בזה. אבל מי שמכיר את המערכת במטרת ה... אז הוא יודע את תפקידים אחרים, אבל העוסק באנטומיה בלבד, הוא מכיר את הכבד ביחס לקיבה וביחס לדם. ואז הוא רואה מסנן טוב פה. הכי טוב שיש לי בעולם. ודאי שזה המטרה, אבל זה לא המטרה העיקרית שלו. זה לא המטרה העיקרית שלו. זה המטרה לפי מה שקבעת הכוונה, הקיום של האדם. אותו דבר גם כבפיזיקה, אותו דבר. גם בקבלה, להבדיל. אז אתה מבין את הספירות בפרצופים לפי מה שקבעת בתכלית של כל זה. מהו המונח הראשון? דיינו, מהו היסוד שעלה בנוי כל הבניין? זה מה שלמדנו כאן בפתח י"ד. מה עלה בנוי כל הבניין? מה עומד במציאות כל הבניין? זה המונח הראשון. מה זה המונח הראשון, כמו שנראה מיד? זה הכתר העליון. מה זה הכתר העליון? להביא את העולם לשלמות. מה זה השלמות? זה גילוי ייחודו. על ידי מה? ההטבה השלמה. מובן. עכשיו ניכנס יותר לפרט. זה המונח הראשון בעמוד מ' ג' למטה. זה המונח הראשון של ההנהגה. ששם אותו המציא ברוך הוא יתברך שמו, כי הנה כל מה שאנו מדברים בספירות, אינה אלא בחוקות ההנהגה. אבל על פי מה הם עובדים החוקות האלה?
שכולם מתראים בדרך אורות. אז הנה הגדרנו שסירות זה חוקים. זה חוקים, אבל כמו שאתה אומר, יש חוקים, אבל החוקים האלה פועלים לשם מה? לשם איזה תכלית? שכולם מתראים בדרך אורות. והנה החוק הראשון, כאן הוא קורא הכתר, חוק הראשון. החוק שהוא בגדר של מונח, לא כמו החוקים האלה, גם שמושג של חוק, חוק ש, שאנחנו לא יודעים, הכוונה שאין טעם, זאת חוקת הפרה, אבל פה לא, הכוונה חוק של אבא ואמא וחוכמה ובינה וחסד וגבורה ודקנה, אתה יכול כן לפרש, לתאר, להסביר, אבל לפי היסוד הראשון, שהוא מונח שאין לך רשות להאר, למה ככה ולא אחרת? וזה במופלה ממך, אצל הרמחל, המופלה זה הכתר עליון, כמו שכתוב בתיקונים. והנה החוק הראשון, שהוא באמת לא כמו כל החוקים, כן? אבל הוא קורא לו חוק ביחס לשאר, דנו לחוכמה, לבינה ומה שבא אחר כך. הוא המונח הזה. הוא הראשון. והוא הכתר. וכדל כמן, דנו בפתח הבא. לפי שהוא יודע שזהו מה שצריך, הכוונה, למה מונח? בגלל שרק הוא יודע שזה מה שצריך, לא פחות ולא יותר. לסבב את הנהגה אחת שנמה לבוא אל המכוון אלה בבריאתו שהיא הטבע שלו, וזה מבואר כמו שבירנו. ודאי שכאן זה החידוש גדול באמת בעניין של ההגדרה של הכתר, שבדרך כלל אף אחד לא פירש אותו ככה בצורה כזאת, שזה בעצם האדריכל, בוא נגיד זה החוכמה, זה הראשית המגולה. כך כותב הרמח"ל במשכן העליון, זה ראשית המגולה. ראשית המגולה זה החוכמה. והחוכמה מותר לך להתבונן בה. אגם שגם בזה יש מחלוקת, האם מותר להתבונן בחוכמה או רק מהבינה. נראה את זה. אבל החוכמה זה האדריכל. אבל אדריכל עושה בית. אבל מי אמר לו לעשות בית ככה? למה חדר שירותים פה? אז יש למעלה ממנו דיינו המחשבה. והמחשבה הזאת, למה היא רוצה ככה? זה מונח. הכנה זה אקסיומה. זה אין לך רשות להעל בה. איפה כן יש לי רשות? בחוכמה, חקור בה. יש כאן עניין של... אני אומר שגם בזה יש מחלוקת, יש אומרים שזה בבינה, אבל בוא נראה, לפי הרמח"ל שיטתו, גם בדיבור מרום וגם פה, זה מהחוכמה כן אפשר להתבונן. אבל בכתר בעצמו לכולי עלמא, יש דבר שהוא נבדל, שאנחנו לא מבינים אותו, למה? למה העולם בצורה כזו, ולמה צריך לסבול ככה וכו'. אז נכון שבסוף, אז התברר הכוונה שלו, תתברר הכוונה אחרי שהסתיימו כל הקלפים, הוציאו כל הקלפים ונגמר הכל, כן? מתי זה? נראה בפתח על הרדלה ביום הדין הגדול, אז יפרוס הכל כשמלה, כל מה שנעשה מתחילת הבריאה ועד סופה, ויראה שכל נבראים וכל מה שברא, הגבורא לא ברא לכבודו, רק להגיע לאותו הזמן שנקרא נצחיות. אבל עד אז אני... למה זה ולמה זה ולמה זה? אז המערכת יכול להבין אותה, אבל המניין של המדרגות, הקשרים של המדרגות, התכונות של המדרגות, זה נקבע הכל במציאות הבניין וביסוד הראשון של הבניין. פתח תדבב, כל מה שתלו במציאות הבינה, זה המשך באמת. שהוא המונח הראשון של הספירות, שמענו שזה הכתר העליון, אין לשאול טעם עליו. פתח תדבר, כן? עמוד ממדלת. שהוא תלוי ברצון העליון, שגם הכתר לפי רבותינו, זה קשור לאינסוף, והוא נקרא בזוהר, בפעמים הכתר נקרא אינסוף. אז כמו שאין סוף, אין לך תפיסה, אז גם בכתר, אגם שהוא מדרגה שבאה אחר האין סוף.
אגם שהוא מדרגה שבה אחר האינסוף. אבל בכל זאת, בכל זאת היא, אי אפשר לשאול את הטעם. ואילו כל מה, ואילו, כל מה שבא אחר כך, דיינו מהחוכמה ולמטה, ניתן לשאול ולהבין, שהוא פעולות המדרגות האלה, מה הן בהנהגה. אבל רק אני צריך לדעת, מהכתר רק דבר אחד, כמו שאומר בדימור, זה הכוח ההיטיבו. זה הכוח שרוצה להיטיב ולהביא את העולם לשלמות. דיינו לנצחיות שתהיה מוכנה לקבל אותו, לקבל את הגילוי, הייחוד שלו, להכשיר אותה כדי להשיג את הגילוי הייחוד. אבל כל המערכת אתה יכול להבין אותה. אבל חוץ מהמונח הראשון, דיינו הכתר הזה. כל מה שבפירוש, כל מה שתלוי במציאות הבניין, שהוא המונח הראשון, שהסברנו עכשיו בפתח הקודם, אין לי שתעול טעם עליו. וזהו שאמרתי, למעלה, וזהו הכתר, שעליו אמרו, שאמרו עליו, במופלא ממך אל תדרוש. במופלא ממך אל תדרוש. ראינו, כי אין הכתר, כי אור הכתר, סליחה, הוא סוד החוק הראשון, שבמדרגות, כלומר, זה הבסיס, שאפילו זה קובע את הספירות, איך יהיו, ואיזה קשר יהיה ביניהם, ומי למעלה, ומי למטה, ומי אחורה, מפנימה, ואיך יפעלו, ומתי יפעלו. זה החוק הראשון של מדרגות, שיהיו אלה, ושיהיו בדרך זה, שמטה, ונמצא הכתר, כללות הכל ממש. והנה הכתר נקשר באינסוף, הגם שלית מחשבה תפיסה בך כלל, זה באינסוף, אבל הכתר הוא שלב ראשון. הוא שלב ראשון לפני הגילוי. כדי לסבר את האוזן למשלמת קבלה, בכתבי אריזל, הצמצום זה בינה. ואני מתחיל להתבונן רק אחרי הבינה. זה כמו הבטן, זה האימא, זה הבינה. וכל מה שנולד, זה בגדר, גם שזה עקבה ואימא וכו', והצילות ורציה, כל זה בגדר שבעת תחתונות. וכאילו, זה ככה רמח"ל מסביר, גם הוא בסוד הייחוד, שיש ג' שלבים. אבל באמת, הרמח"ל טוען שגם בחוכמה, בשלב הזה, שהוא לפני הצמצום, אפשר כן להתבונן. בבינה ודאי, אז מתבוננים, אז מה יהיה בצמצום? גם אנחנו לא יודעים הרבה, אבל כן אנחנו דורשים מה יש בפנים בתוך העל, בחלל הזה, עשרה עיגולים, עשרה דיושר, אדם קדמון וכו'. אבל כל זה, זה כבר שלבים מאוחרים. כאן הרמח"ל רוצה להסביר, הספירה או הכתר לא כמדרגה כמו כל המדרגות. יש כתר של עריך, יש כתר של אבא, יש כתר של זה, יש כתר של חוכמה, יש כתר של בינה. אבל מדבר על הכתר של הכתר, כתר העליון. הכל פנים, נמצא הכתר כללות הכל ממש, והנה הכתר נקשה באינסוף, שהוא הרצון הכל יכול. הוא הרצון הכל יכול, האינסוף זה הרצון הכל יכול, והבלתי תכליתי, ואין בו תפיסה. ואתה אמרת שאתה מבין רק ברצון התכליתי, שמספירות, אבל הנה, בכל זאת יש שאלה גדולה, הכתר נכנס או לא נכנס בספירות? הרמ"א כתב פרק שלם על זה. האם מן המניין, לא מן המניין, האם מונים אותו, לא מונים אותו, במקומו זה דעת, מה אני יודע מהכתר בכלל? האם זה לא אינסוף? הרי הוא נקרא אינסוף, נתקרא אינסוף. הכל פנים, הרמח"ל, הוא אומר שזה לא אינסוף, אבל נקשר. באינסוף, והיותו שהוא נקשר באינסוף, אז רק הוא יודע אותו. אבל זה נכון שזה מדרגה ראשונה, חוק ראשון, על דרך מה שאמר הארי, בלי להסביר, עלה במחשבה. אחר כך עשה צמצום, אבל העלה במחשבה, דיינו כמו שאמרתי, זה לפני האדריכל. למה האדריכל זה כבר יש לי פעולה מסוימת, צמצם את עצמו, לא יודע, יש כמה דברים שהוא הולך לעשות. אבל לפני כן, מה שנקרא אצל רבנו הרמח"ל, נטיית הרצון. למען אתה רצונו? זה הכתר אצל הרמח"ל, זה נטיית הרצון. אז הנטייה הזאת, לכאורה,
היא קשורה לאין סוף. זה כאילו יש הרצון ויש בעל הרצון. בעל הרצון, בוא נגיד האין סוף. אבל הנטייה הזאת היא קשורה אליו. או אחר כך שיש לי מקום, לא הייתי אומר מחוץ ממנו, בגלל שאין מחוצה לו, אבל נבדל ממנו, בתוך תוכו, אבל יש הבחנה. זה כבר בינה. לכן, רוב המקובלים שבאו אחרי אריזל, אמרו שכל מה השגה שיש לנו זה רק מהבינה. הבינה העליונה, כן? לא הבינה של נקראת פרצופימה, למי שלמד בפרצופים. הבינה הקטנה, לא, אלא הבינה בכללות של העשר הספירות, יש הכתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת וכו'. אז הכתר ודאי שזה במופלא ממך. אבל מה חוכמה? נראה מיד. כי אפשר לדעת שורש המונח הזה. למה הוא דווקא כך? לפי שהוא מושרש בכל יכול. הכתר קשור באינסוף, שנקרא כל יכול. הוא קשור לשלמות הרצון העליון. וכמה שבדי עשינו להתעסק באינסוף. דיינו בשלמות מצד עצמו. לא את שלמות היחסית, השלמות האבסולוטית. דיינו השלמות שלו מצד עצמו. בסוד כל יכול. עשו לפי שכבר אין המחשת וזה שם. מה זה אינסוף? כמו שאמרתי, זה, במתמטיקה יש מושג כזה, אבל זה הכל הוא רק בתיאוריות, אבל אין שום תפיסה. יודעים, יש אפשרות כזאת, אבל לא יותר מזה. לפי שקבע המחשבה, אין משהו מתפסת כשם. מלא אסור להתבונן על הקטע. פירוש לבקש טעמיו וענייניו שמושרשים למעלה דהיינו באינסוף. ועל כן, על הקטע ואינסוף בהם נאמר, במובן מחד תדרוש. הוא במחוסה. וזהו שכתב הפתח, שהכתר תלוי ברצון העליון. אבל, וכאן יש מחלוקת. אבל החוכמה, מי שיש לו את הספר של הרב פרידלנדר, דהיינו הספרים הירוקים, הקלח שם, יראה הערה טובה שהביא הרב מעץ חיים, שכותב שערי אומר שבאמת אסור להתבונן בחוכמה. נקרא קודם כל ברמח"ל, ולפי הזמן אנחנו נעין קצת יותר. אבל החוכמה היא המחשבה, הרמח"ל מגדיר אותה כמחשבה שמחלקת את הדברים כראוי. זה אדריכל, תשים את הסלון פה, תשים פה את העיניים, פה את המנורות, פה את ה... פה יהיה שיש, פה יהיה קיר, פה יהיה... גם שהייתי אומר שזה באמת בינה, למה חילוק, חילוק לעשות חילוקים, זה הבחנה בעברית, והבחנה, בדרך כלל, זה מושג שנקרא בינה, שמפרקת, כמו הבטן של אמא שנקראת בינה, שגם מפרקת את הזרע. והזרע זה כללות, שבצד החוכמה, ואין הבחנה בזרע, בגרעין, איפה כן יש אפשרות לחלק, זה על ידי הארץ, על ידי הנוגבה, על ידי האמא, אז יש אפשרות של חילוק, שהיא מחלקת. דרך אגב, זה הדין, מה שנקרא אצל המקובלים, הדין. הדין הוא המחלק. אבל כרחם אבא על בנים, אז באבא זה רחמים. אין העניין של... אבל תבוא האם ותקנה הצועד בינה. כלומר, גם ששורש הדין עם זה אמא, אבל אין הדין נמתקים אלא בשורשם. שגם הדין הזה בעצמו נתקן ונמתק ביום כיפור, שהוא סוד הבינה. טוב, אני לא בא להקשות כאן על הרמח"ל, אבל רק להסביר מה שכולם מבינים בדרך כלל בבינה. אבל כאן הרמח"ל יש לו הבחנה דקה מן הדקה. נחזור. החוכמה היא מחשבה שמחלקת הדברים כראוי. אבל לפי מה היא מחלקת? לפי המונח הקבוע כבר. תנו לפי הכתר. זה כמו אדריכל, הוא עובד לפי מה שבעל הבית אומר לו, שכל מה שכל כך מדרגות ועניינים צריכים, צריך כל כך דברים. חוכמה מפרטת כל ענייני הנהגה כראוי, וזה מה שכתוב, כולם בחוכמה עשית, כולם. תנו כל המדרגות הן תחת המתכון הזה שנקרא חוכמה, ולכן בראשית ברא אלוקים, בחוכמה ברא אלוקים את השם את הארץ, ואני אין לי רק ראשית הזאת המגולה.
אבל היא בעצמה עובדת על, על פי מה ש... והנה מה שיש בה, יש בה כתר. אבל בכתר, בנו שגם בכתר כולל כל מה שיש בהנהגה. אבל יש הבדל, אבל כמה שאינו בחינת הנהגתם, אלא בחינת מציאותם, כתוב הימצאם, בחינת הימצאם. כלומר, אז לפי המציאות אני לא מבין. לפי הפעולה, כן אני מבין. כלומר, אני מכיר את הכבד, בגלל שהוא מתפקד על יד מה שנקרא קבע, ומה שנקרא דם. אבל אם אין לי דם ואין לי קבע, ואין לי מוח, ואין לי חמצן, ואין לי לב, הכבד הזה זה חתיכת בשר, זה חתיכה שאני לא יודע מה זה בכלל. כלומר, כל מציאות הכבד היא תיבחן רק בתפקיד, דיינו בפעולה. אז הספירות הם מתחילים להבין רק את פעולתם, מה הם עושים, לפי מערכת מסוימת, שהוא קבע, לפי המונח הראשון. אבל לפי, מה זה כבד? אני לא יודע. מה זה עין? אני לא יודע. העין רואה, בסדר, בגלל שאני אני אמק את התפקיד שלה. אז החוכמה מתארת בעצם את, את הפעולות של ההנהגה, או בלשון של הרמח"ל, חוקי ההנהגה. החוכמה מפרטת עניין הנהגה. אבל בכתר זה עניינים אחרים, נכון שיש הכל, יש אבא עם מעזה ונוגבה ויש עכביש ויש הכל, אבל שם זה מציאות אחרת, שאני לא יכול בכלל לדבר. אין אור זה מגלה עניין הנהגתם כלל. נכון, הכתר הוא לא מגלה את הפעולה, בגלל שהוא עניינו לכלול את הכל, בבחינת הימצאם. ושם, שם בכתר יש הטעם על הימצאם, למה אני צריך את זה? אבל כל הידיעה שלי היא רק ביחס לפעולות בהנהגה. אני מכיר אותו לפי התפקיד שלו. זה כמו פסיכולוג, הוא לא מכיר את הנשמה, אבל הוא מכיר את ההתנהגות שבן אדם הזה. אז הוא טוב, זה חכם, זה משכיל, זה צייר, זה אומן, זה לא יודע, יש תוארים כאלה וחלוקות. אבל לפי מה אתה מחלק? התנהגות שלו, דהיינו, מה שהוא יודע לעשות, מה שהוא פועל. ואז אני יודע מה זה קוף, ואני יודע מה זה, נשר, ואני יודע מה זה פיל, וביחס למה שהם עושים ופועלים. אבל לא ביחס למציאותם האמיתית, למה הם צריכים. וזה מה שבא, שדוד הקשה, למה צריך הקביש. הגם שריבונו של עולם ריחם עליו וגילה לו גם בזה, אני אראה תפקיד, למה אין אדם מבין רק דבר שנוגע לו, טוב, אז נוגע לך, הוא לא נוגע לך עכשיו. הרשת הזו שעשה, כן, במעשה של שאול וכו', אבל באמת זה לא הטעם, זה הטעם, הטעם השני, זה הטעם של החוכמה, אבל הטעם אמיתי, זה במופלא ממך אל תדרוש. או, אבל למה הוא רוצה את זה? אני יודע את הטעם לפי התכלית, לא לפי השורש. לפי התכלית, זה הוא רוצה השלמות, הוא רוצה את הנצחיות, הוא רוצה את גילוי ייחודו. זה חידוש גדול של הרמח"ל, שבכל זאת נתן טעם לכתר, אבל לפי הספר ולא לפי הרשע, דיינו לפי המציאות של הדברים. לפי המציאות הדברים נמצאים שם, ואני לא יכול להבחין. שהוא תלויה ברזון העליון, וזה מה שאסור לבקש. מה אסור לבקש? רק במציאות של הדברים האלה. זאת אומרת, בכתר. אבל עמוד ממה. אבל ההנהגה, דנו הפעולה המפורטת בחוכמה, עד רבה, מצווה עלינו לחקור ולדעת. ועל כן, בחוכמה ולמטה, והיא בכלל, והיא בכלל, והוא מדייק כאן, והיא בכלל. יכול להגיד, טוב, חוכמה הוא למטה, ולא בכלל. מהבינה, והיא לא בכלל. לא, והחוכמה והיא בכלל. אבל נראה לי שהחוכמה זה סוד המלבוש, זה מי שבת דיברתי קצת על זה. זה התורה של לפני הצמצום. זה, אבל המלכו, הוא דיבר רק אחרי הצמצום, אחרי שהתגלו כבר, מה שנקרא אדם קדמון. נדבר עוד על זה.
בינתיים מה זה בינה? בינה זה גילוי. זה כמו חוכמה, רק שהוצא לפועל. זה גילוי, היא רק גילוי. אם לא היה חוכמה, לפניה היא כלום. פלא. כלומר שהבינה, היא לא מפרטת. המפרט זה החוכמה. והבינה זה רק גילוי של החוכמה. אז יש לי יד בימין. אני רואה שיש לי יד ימין. אבל אם לא, היה איזה עיבור. וזה בתוך הבטן, וזה כלום, זה שום דבר. או, איך יוצא לפועל? תוציא את זה מהבטן. מבטן יצא, מבטן מי יצא הקרח הזה? מה זה מי? זה נון שערי בינה, זה האמא. זה הבטן. אבל לפני הבטן, מי שיכול להתבונן בבריאה, איך הייתה בבטן? זה סוד החוכמה. אז לכן, גם המלכות הוא רוצה להתרחק מזה, שבאמת גם בזה אנחנו לא נוגעים, רק אחרי שיצאו הדברים לאור. ואז אני מותר לי להתבונן. אבל לפני כן, מה יש לדבר בכלל? והנה בינה היא גילוי, חוכמה. וכאן זין תחתונות או זון, זעיר ונוגבה, זה אותו דבר, מה שנקרא, אז עוד לא פירשנו את זה, שבעה תחתונות הכוונה, שבעה ספירות שבאים כתר חוכמה, בינה חקר יש זין תחתונות, או זכר שהוא בב קצוות, ונוגבה שהיא מלכות, כמו שנלמד בעזרת השם. אבל זון, הם כללות כל הנהגה, מחולקת כבר, לזין מינים. זה מה שאני בעצם, שבעה תחתונות מה שנקרא. חוכמה ובינה זה הכנות, זה כמו אבא ואימא. על דרך המשל, אבא זה חוכמה, בינה זה. אבל יש למעלה מזה. המחבך את חוכמה ובינה, הוא יכול להיות השורש של הכל. זה המונח הראשון. ורק בזה אסור. אבל בחוכמה ובבינה, זה כבר פירוק של משהו. זה כבר גילוי. נכון שהגילוי למעשה זה בבינה, אבל החוכמה היא התוכנית. המהנדס זה הבינה. הוא אומר, אתה צריך בעמוד הזה 100 טונה של בטון. אדריכל הוא לא יודע, הוא לא מהנדס. הוא יודע את הפירוט, כל מה שצריך, אבל איך עושים? זה הבינה. פעם אמרתי שהדעת זה הקבלן. הדעת זה הקבלן. ובשבע תחתונות זה העובדים, זה הפועלים. הם נקראים הפועלים באמת. הלכה למעשה, זה השבע תחתונות, אין יש יותר מזה. זה השבעה חוקי הנהגה, שבעה ימי בראשית, שבעת אלפים וכו' וכו'. אבל צריך את הראשית. הראשית זה החוכמה. וצריך את האלוקים, אלוקים זה בינה. צריך שמיים, שמיים זה זה. צריך ארץ, זה נוגבה. ככה זוהר מסביר. בראשית, בחוכמה, ברא אלוקים ברא את בינה, שהיא ההיכל, שהיא האימא. את השמיים זה וב קצוות, ואת הארץ זה הנוגבה. אז גם פה, אבל כתר עליון נעלם עד לאנוכי השם במתן תורה. והם הם מה שנשרש כבר בחוכמה, גם אז הם תחתונות, איך הם פועלים? לפי מה שנשרש בחוכמה, כולם בחוכמה עשית. ונתחלק שם כראוי הדברים, שבינה הייתי מוסיף רק, הוציאה אותם, כל אחד ואחד, בפני עצמו. הנה ההבחנה. הכוונה, כל אחד הוא מיוחד, בפני עצמו. אל מקומו, שני דברים. כן, זה גם ביציר יש הרמזים האלה, מקומו. רץ אל מקומך. אל מקומך זה שרצו שלומר, מקומך זה הבינה, ורק שם אתה מותר לך לדבר. למה היא מעמידה את הדברים? ולפני כן אין, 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 אין סדר עמידתן בכלל. לכן, יש שרוצים לומר, איך הרמח"ל יכול להגיד שבחוכמה מותר לי, במצווה? אם אפשר, אהרון, תביא לי בבקשה את הקלח של הרב פרידלנדר, ואם אפשר, גם הדיה במרום, אם תמצא שם חלק ב' את הקטן, יש אחד שמסתובב שם, תוכל למצוא אותו, אם לא, חלק בית הדברון. מי שמכיר את הספרייה הטוב. אז תביא את בינתיים את הרב פרידלנדר, את ה... נסיים קודם כל כאן בספר שלנו, ב... בסדר? בסדר, אבל
תסתכל שם, יש קטן, יש אחד חלק בית, אולי למעלה, לא למעלה. ארבינה רוצה לפועל כל אחד לפני עצמו. בלו שיתקשה עם חברו. אלא אדרבה, יעשו הדברים במקומם, כל אחד כראוי. חסד לפני עצמו, חסד יוציא לי מים, גבורה תוציא לי אש. וכן הדרך זה, כל אחד לפני עצמו, במקומו. אבל כבר יש חלוקה של הדברים בצורה נפלאה, מפורטת. בחוכמה. בלא שתקשר מעבירו, כן. אבל בחוכמה, כן. אחבינה, סליחה, אני חוזר, אחבינה רוצה לפועל כל בני עצמו, בלא שתקשר מעבירו, כל אחד בני עצמו, אלא דרבה יעשו הדברים במקומם, כל אחד כראוי. במקומם, ומין הנהג עצמה, הם נקראים זין תחתונות. אז כאן בשתי פתחים האלה הרמח"ל הסביר בעצם את העשר ספירות. יש לי כתר המונח הראשון, יש לי חוכמה שמגלה את מה שסתום בבחינת מציאות בכתר, מגלה אותם בבחינת פעולתם, אמנם לא כל אחד בפני עצמו, והבינה מפרטת אותם כל כוח בפני עצמו. וכל מה שבא, חוזר עכשיו על הנקוד, אני צריך כל מה שיבוא אחר המונח הזה, ניתן לי שאלה כמר אחר הכתר מותר לשאול. וכל מה שבא אחר המונח הזה, ניתן לשאול להבין שהוא פעולת, למה? בגלל כדרכו בקודש, זה נקרא עם פעולות, הספירות זה פעולות, בפעולות מותר לדבר, עליו אני לא מדבר, בפעולותיו כן אני מדבר, וחוכמה זה הסיכום של הפעולות שלו. פירוש, אנחנו עסוקים לא בעצמות המעציל, יתברך שמו, ולא אפילו בעצמות הספירות עצמם. חזק. שכבר הם אחד. כלומר, גם בספירות יש השק יהודי לנה, או מה שנקרא קו. בספירה יש הכלי ויש האור, אבל גם הספירות הן אלוקות, שקשורה לאינסוף. אנטו מבין, בלה ברוחמה ידיעה, אנטו חכים ברמה ידיעה, אנטו מבין לא ידיעה. כלומר, יש ברינה בחוכמה שהיא לא החוכמה ידיעה, אבל יש חוכמה ידיעה ויש חוכמה דלה ידיעה. דנו שבכל ספירה יש האינסופיות הזאת. שגם אנחנו לא עוסקים בזה, אנחנו עוסקים בפעולות. דנו, אם אפשר לומר, בכלים, כן? שכבר, אבל העצמות של הספירות, הם אחד עם העצמות של המעציל, שהרי אינם אלא כוחות מחשבתו יתברך. הספירות זה שיעורי המחשבה שלו. אז מה זה הוא, מה זה מחשבתו, זה אותו דבר. ואנחנו עוסקים רק בפעולות, פעולות כוחותיו ונהגותיו. זה מה שאמרו, במה שהורשת התבונן. וזה, עוד פעם, בממרה של, בגמרה, בשמרה, של בן סירה, וגם בספר היצירה, גם כן במה שהורשת התבונן. אז שרצו שלומר, מה שתתבונן, הכוונה, בינה, אל תעלה יותר מזה. נקרא, זה לא הרגלי, כן, אני לא מתווכח, במיוחד בקבלה, אבל אני נקרא לכם את ההערה של הרב. מי שיש לו את הספר, זה עמוד ממה, פילפלות, זה אותה עמוד שלנו, עמוד ממה. פס, זה עמוד ממה בא. פס, פטטד. ובהערה שלוש, הוא כותב על העניין הזה, כולם בחוכמה עשית, ובחוכמה, כן, הוא מותר להתבונן, מצווה להתבונן. הוא אומר, עיין בעץ חיים. מה אל עיין? מה יש לעיין? שער הלב, בשדרוש הראשון שנקרא עיגוני ויושר, דיברנו קצת שבוע שעבר לעיגוני ויושר, והוא הביא דברי הזוהר, כי בכתר, זה בתור גרשיים עכשיו, כן, אז זה לשון, כי בכתר בחוכמה לתמן שאלה כלל. בכתר בחוכמה אין שאלה. כלומר, מה שאנחנו אמרנו היום, במובלמים חדנו אין שאלה בכתר, אז הוא אומר, זה מפורש, אז אתה לא יכול לסתור את זה, והאין שם בתור סוגריים שתראה שבאק אין שואלים כלל.
אין שואלים כלל, למה זה ככה? אנחנו יודעים שיש כמה דברים. מה שכן בצילות של גבי אק, היא כמו המלכות שלו. תור סוגריים, סגת הסוגריים, ויש להשב, כאן הרב כותב, שכאן מדבר הרב, דיינו הרמח"ל, מחוכמה, דיינו מהצילות. שבזה מותר לדבר. וכמו שכתב בעצכם, הכוונה שלא דורשים באק, דורשים רק מהצילות. והצילות זה סוד. סוד מה? מחוכמה ולמטה. דהיינו, איזה חוכמה זה הצילות. לא החוכמה העילונה, שכאן החוכמה זה הצילות. זה לא, לא אפילו אק. ומחילה מכבודו, הוא לא למד, הוא לא קרא, אפילו את הדיבר במראון בחלק ב', ששם הרמח"ל מפורש אומר שגם באק אנחנו דורשים, ואק אנחנו מתבוננים, ולא שייך בכלל לדבר על אק. אנחנו כאן, האיסור, אפילו לא בצמצום בעצמו, שיש האיסור. זה למעלה. אם יש לכם כוח לתפוס טוב את הראש, זה קצת עיון, כי אני לא עושה את זה בדרך כלל, אבל רק כדי לדחות בשתי ידיים את דבריו של הרב שאני מעריך מאוד, הרב פרידנדר, אבל למודעתי הוא לא קרא את מה שכתוב כאן בפירוש הרימת ידי בצלוטין, בעמוד סמך ב'. דיינו בדיבר המרום בסוף של הפירוש שלו, של הרמח"ל, על הרימת ששם הרמח"ל מדבר על תפילה שעשה רשב"י, שהרים את ידיו וגילה למעלה מהספירות, שלכולי עלמא מדבר על המצב של למעלה מהספירות. למעלה מהספירות. אז זה אין סוף, זה הרצון. לא, לא בדיוק. יש בני בני, בין הרצון הבלתי תכליתי לרצון התכליתי, שהוא לפחות הבריאה והשלמות שלה עד הסוף. הנה ראשית כל, אומר כאן הרב, צריך להבין עניין אחד היטב. והוא עמותה באמת לדרוש ולחקור בעניין הסירות הקדושות. זה צילום חשוב מאוד, זה שיעור חשוב מאוד, זה הרבה שואלים, אתם בהרבה מקומות, מאיפה אני כתבתי זה בכמה מקומות, הנה, עכשיו זה מי שיש לו את הספר יכול גם לעקוב. מהו עמותה באמת לדרוש ולחקור בעניין הסירות הקדושות? ומהו עשו? והנה בתיקונים, ובאמת זה הזוהר שהזכיר שם, כתוב במופלא ממך אל תדרוש, כתר עליון, דה, איהו שלמו דחמשין, שערי בינה. בגין דאומקור דלת לסוף. מה זה כתר עליון? זה הנון, שער הנון, והוא מקור שאין בו סוף. דהיינו מחובר לאין סוף. נקודה. אם כן היה נראה, לכתחילה, כן, לכאורה, מכאן, שאסור לדבר בכתר עליון, כמו שכתב כאן. שאסור לדבר בכתר עליון. מה זה כתר עליון? כאן הוא לא מגדיר מה זה כתר עליון. רק אומר, והרי אנחנו מדברים למעלה יותר יותר הרבה. הכוונה הכתר של הצילות, כן? אולי. אפילו אם תרצה לומר שזה מדובר על הכתר עליון דהיינו אק, דהיינו אק, שכתר עליון זה אק. הרי גם ממנו אנחנו מדברים הרבה מאוד. אז מה אתה אומר כאן, שבעצם לא רצה, שאנחנו לא דורשים באק? בדיוק שדורשים באק. כמה כתוב על אק? וכמה מפרשים באק? זה נאמר שלא מדורשים? אז מה זה אם לא דורשים? אז מה זה כתר עליון? אם זה אק היה כתר עליון, הרי היה אסור לנו לדבר עליו. ועוד צריך להבין באמת. מהו האיסור בכלל? כיוון שהוא אחד מן הספירות הנכנס במניין העשרה. אם כבר נגיד במניין, אז כבר סיימנו את האינסוף. אני כבר מדבר על שלב, מדרגה, מספר. מספר? זה כבר נכנסת על הזמן. או אם לא לזמן, אז לשלב אחד בהדרגה שאחרי, שבא אחרי האינסוף, שממנו מתעצלת כמובן, אבל זה כבר שלב שהוא חדש. אז מה זה עניין של אינסופיות בו? מה יש בו אינסופיות? כשהיא קשור בסדר, אבל הוא חדש.
תראו כאן התשובה, פה באמת זה, זה העומק, זה עכשיו בשבילו רגיל, אני אנסה רק לסכם, אני אקרא בכל זאת, שרמח"ל כאן הוא אומר שיש ספירה ויש ספירה. הכתר כאן זה לא ספירה שנכנסת במניין, או אם אפשר לומר כשמדברים על כתר העליון, כשמדברים על כתר של חוכמה, כתר של אבא, כתר של אריה, זה בסדר, אתה מדברים על מדרגה. הכתר העליון זה משהו אחר. זה לא ספירה, כמו כל הספירות. ואתה בא לך כל זה היתר. הספירות הם, הם מידותיו יתברך שמו של האינסוף. משהו פועל, כן זה מובן, במקומות, זה פעולות. ולא פעולותה מה שיהיה, הוא פועל לפי עצמו. הכוונה, זה רק לפי המבראים, לפי הצמצום, כן? בדבר זה כבר יתפרש במקום אחר, בזאת חוכמה דלה ידיעה. כלומר, את חכים, החוכמה שלך, זה לא חוכמה דלה ידיעה למטה. ועל כן, מצד רצותו לפעול. כלומר, זה הרצון התכליתי. לא הרצון הבלתי תכליתי, לא לפי עצמותו, לא לפי מהותו. אז הוא הציל אלו 10 ספירות. הרי יש כאן מציאות אחת. מה זה מציאות הזאת? וזה מה שמדבר עליה כאן, אם רבותיי תסתכלו בבית התדווג. מציאות הבניין של הספירות, המציאות. יש, הוא קורא כתר, מציאות. זה לא מדרגה כמו כל המדרגות. במילים שלו. יש כאן מציאות אחת. דהיינו, מה זה מציאות הזאת? התקרבותו התברך אל עניין התחתוני, במקום אחר קורא לזה נטיית הרצון. הוא נוטה שיהיה מישהו אחר איתו, שיהיה עניין אחר עמו. זה פלא. הנטייה הזאת אסור להרהר עליה. הנטייה הזאת אצל הרמח"ל זה הכתר. במילים. יש כאן מציאות אחת, אלו התקרבותו אל עניין התחתונים, והוא דבר מחודש ממנו. כי איננו מוכרח אליו שירצה משהו חוץ ממנו. אבל תלוי ברצון, והוא חידוש. נכון, הכתר הזה הוא חידוש, ואני לא מבין למה אסור לדרוש. אני מוסיף, כן? אבל אני מיד נבין למה אסור. ועניין הספירות מחודש ממנו, ובין מאוד. לכן הוא ענה לשאלה שספירה באמת זה מדרגה שהיה לכתחילה צריך לדרוש. אבל כאן המציאות הזאת זה שורש לכל עניין הספירות. זה מה שלמדנו בפתח תדבר. כללות כל מה שיש. כללות, סליחה, ביהוד דלת. ביהוד דלת הוא קרא לזה כללות. וגם בתדבר. כולל את כל מה, הכתר כולל כל מה שיש בהנהגה. בעוד ממדלת אצלנו. נחזור לדיבור מרום. המציאות הזאת זה שורש כל עניין הספירות. וכאן הוא מקום התדבקות. כאן מקום התדבקות, כלומר, רק פה יש הדבקות עם האינסוף. זו המטרה של המאמר הזה, הרים התדי. שהוא התברך שמו מתדבק בנצלים. ועל כן, כאן תבין היטב כל ענייניהם. והנה פשוט, שמה שעשה מציל ברוך הוא התברך שמו, הוא היותר שלמות. וכאן הרמח"ל מתחיל להסביר לאט לאט שהכתר זה השלמות. זה השלמות, אבל לא מתגעת השלמות הזאת. מיד, אבל זה האידיאל, זה הפטרון שלפני האדריכל, כן? זה השלמות. ואם לפי ערך התחתונים הוציא 10 ספירות לא פחות ולא יותר, גם אלו הספירות בזאת התכונה שיש בם ולא בתכונה אחרת, זה ודאי הוא השלמות ולא שום אופן אחר. אך זה לא יהיה בלא טעם, כלומר, לא... למה יש חוכמה על יד הבינה, והתפארת יש איתחת החסד וגבורה ומחברת ביניהם? כל המערכת הזאת, נכון שזה בלא טעם, אי אפשר שיהיה בלא טעם. יש טעם, כי בעומק רצונו יהיה הטעם, אבל אי אפשר להשיגו. כלומר, אצל הרמח"ל, בעצם, לא שאין טעם, לא, אני לא קבעתי מונח אקסיומה. האקסיומה של הפיזיקאים זה בגלל שלא מבינים. אבל האקסיומה שלו, הוא מבין אותה. הוא מבין למה יש המונח הזה שזה כללות כל מה שהוא צריך לבריאה עד הסוף. ואף אחד לא יודע את הטעם. מה אני, איזה טעם אני מכיר? לפי ההיסטוריה. למה אני אוכל מצה? בגלל שיצאתי ממצרים והזדרזתי ובחיפזון וכו'. אבל זה לא הטעם.
יש, זה הדור ש... רבי עקיבא שדורש כתרי אותיות, זה הכתר. אז יכול להיות שבחוכמה יש הרע, היא בבינה, ודאי, אבל בכתר שם, אני אומר לך, מה תעשו מה תפעל? הרי שם זה, זה הוא היודע את הטעם האמיתי של הדברים, ואי אפשר להשיגו, יען, הוא תלוי ברצון העליון, הבלתי נתפס אצלנו, שהוא אין סוף, ואם לא ידענו עניינו, רק אינו נוכל לדעת טעם תולדתו, שהוא הכתר, כי הלא כל הנאצל, בין הרצון העליון הוא הנאצל, ועל כן טעם כל נאצל, יהיה תלוי בו, והנה לא תראה מיד, כי זה בסוד ההפך שפירשנו למעלה, שנקרא ההפך הכללי. טוב, לא ניכנס לזה, על מי של הנחש, ותבין עכשיו. כדי להבין כל פעולותיהם ואת הגנגתם, בפעולות של, של הספירות וכל הגנגתם, זה מותר לנו לגמרי, ואין שום איסור לחקור. רק על המונח הראשון, למה הם כך? אלא... יען שזה משתרש ברצון וכו'. ותבין אתה, סיימנו רבותיי, עוד כמה שורות וסיימנו. תלכו בביתה עם איזה ארוחה נכבדת, זה בטעמים. כי הנה הרצון העליון אינסוף ברוך הוא שורש לכל. האינסוף זה ראש שורש לכל. ובזמן החידוש, זה לא הצמצום, הצמצום זה אחר כך, הרמח אני אגיד מיד שזה הבינה. הוא בעצמו מסכים שהצמצום זה הבינה. אבל בזמן החידוש, הדבר הראשון שהתחדש, זה לא הצמצום. זה הרצון להתקרב אל הנבראים. זה נקרא נטיית הרצון. דבר הזה אני לא מבין. למה הוא רוצה את זה? ודאי שעק וחלה של הצמצום, אני דורש בו ספרים וספרים. אבל מי דורש בנטיית הרצון? הדבר הראשון שנתחדש, מהו? זה מציאות, עוד פעם מציאות. מציאות, עניין הספירו, זה אז היו דלת ותדבר. כמו שמעתה, כל ענייניהם, עם כל פרטתיהם, פרטותיהם, כל מה שתלו מציאותם בעניינם, זה מה שנמדנו. עם כל התולדות, מה שיעשה מן הבניין ההוא. והכל בטעם נכון, משתרש מן הרצון הפשוט. וזה נקרא באמת כתר. הוא האור הנאצל הראשון, זה נאצל, נאצל, שהאיר האינסוף ברוך הוא, אבל אינו מתפרש מעניינו, כי אם מעט. בכל זאת כאן רבנו אומר, אני יש לי איזה סוד להגיד לך, בכל זאת אני, יש לי, מה זה, זה הטבה השלמה. כלומר, מעט, באופן כללי, למה אתה רוצה את זה? אני לא בראתי העולם של לעשות קופים, אני בראתי כדי לגעות הייחוד. וזה נקרא השלמות שלי. והשלמות הזאת, נכון, שביחס לנבראים, אבל זה המקסימום שאפשר להשיג. זה לא אין סוף, אבל זה הכתר. זה המציאות הזאת. הרמח"ל בהמשך יקרא לה כוח היטיבו. אבל סיימנו, והכל בטעם נכון משתרש ברצון העליון עצמו. ובכל זאת נתפרש מעט. דיינו, שהאין סוף הוא קדמון. הוא המקור לכל, וכתר עליון עלול, הכוונה, זה מסובב, יש סיבה, זה אין סוף, ועלול, דנו המסובב ממנו, הבא תחתיו, זה הכתר. הוא מחודש, בזמן התעצל הספירות, והוא בבחינת צאת מן הכוח אל הפועל, ואין סוף ברוך הוא בלתי תכלית בכוחותיו. אין, יש מיליונים של כוחות, הוא עכשיו מסביר לנו עכשיו ההבדל בין אין סוף לכתר. האין סוף, בלתי תכלית בכוחותיו, יש לו מיליונים, אבל מיליארדים, סליחה, יותר. אבל הכתר הוא אינו, אלא כללות כוח אחד. זה כוח אחד שרוצה להוציא מכלל המיליונים של הכוחות האלה, שרוצה לגלות. והכל מתפרט מן הכוח הזה. זה התוכנית הראשונה. דיינו כללות כוח הזה, שעניין זה עם תולדותינו נקרא אלא כוח אחד, אבל זה כוח עצמו, עומד בו. כמו, כאילו, ברצון עצמו. דיינו מבואה עם כל הטעמים ועם כל השורשים הקריאים בבלתי תכלית, ולכן נקרא גם כן בשם אינסוף הזוהר. וזה המונח הראשון שקוראים הספירות, ואחר שמונח המונח הזה, על פיו, אחרי שמונח המונח הזה, קורא לו עכשיו מונח, על פיו נבנה פרטיות כל ההנהגה. מה זה?
והיינו, שהרי נניח כל הטעמים מצד אחד, הטעמים המתיים, שהרי אינם צריכים לנו, אלא נסמוך. נסמוך על זה המונח שהוא השלם ביותר. ניקח כל חלקיו להעמיד דם על התוכן, לפי הנהגה שכבר הוקבעה, הרי זה אור שני, שאיר הרצון ברוך הוא, ובו עומדים ונראים כל פרטי הנהגה לפי המונח הראשון. אפס. כי טעמי המונח הראשון לא ייראו בכאן כלל. וזה נקרא חוכמה ומחשבה. כלומר, מה זה החוכמה? זה אותו דבר מה שהיה בכתר, אלא עכשיו מפורט בתוכנית מסוימת, בכל חלקיו ופרטותיו, לפי הפעולה, אבל לא כבר שלו, לא לפי השלמותו, אלא לפי התחתונים. אבל זה הפעולות, זה אותם ספירות, זה הפעולות שלו, המחלקת את כל ההנהגה, החוכמה מחלקת, הנה לשון הקלח, למי שאמר שהפירוש של הקלח לא של הרמח"ל, הנה היא תקע פה, זה מה זה כולי עלמה, הדמרום של הרמח"ל, כן? החוכמה, הגדריה, הגדרתה, המחלקת כל ההנהגה, למחלוקותיה וטעמיה, הכל על בוריו, נמצא, מסקנה, כתר אי אפשר להתבונן בו, כי זה מונח הראשון, הוא משתרש ברצון העליון, והכן שעשו להסתכל ברצון, כי עשו להסתכל בו, קרה כל אחד, כי הוא עומד לפי רצון הנ"ל, כנ"ל, אבל מחוכמה ומטה מוטה, מי ירים עפר מעיניך. כיוון שאינו אלא פרטיות ההנהגה, החוכמה זה פרטיות ההנהגה, אחר שהוא נח המונח הראשון. והנה כל זה נעשה, קודם גילוי, שום ספירה. אנחנו לפני גילוי הספירות. למה גילוי זה בינה, כן? אלא שהדרגה עוד אחרת צריכה. קודם גילוי הספירות, והיא נקראת בינה. והוא הסוד, מה שמתבעיה במאמר הזה. לענות דעתי, זה הקטע הזה, שקראתי לכם ברימת הזאתים, הגם שההמשך אחר כך מסובך מאוד, מדבר על האק שבא, אולי נקרא את זה, החג התלבש החוכמה בבינה, עד שנמצא כל המציאות, מאדם קדמון, עד סוף הכל, אינם רק זין תחתונות. שבערת האור העליון. כלומר, כל מה שהם דורשים, מאריזה, זה זין תחתונות. אז מה אתה אומר לי כאן שאק אסור לדרוש? אק זה נכלל בזין תחתונות, זה לא מדובר בחוכמה העליונה. התירוץ שלו הוא דחוק מאוד. ולא עשיתי את זה רק כדי אחרי שלום להתווכח כנוחו עדן, שבזכותו אנחנו לומדים, אבל טעות יש פה, שברמח"ל בעצמו מפורש, שהחוכמה היא בכלל הידיעה שחייב אדם לדרוש. ברוך לעולם.